משל אדם כל היום או עסוק בתורה או בתפילה או בעבודה או במשחה וכדומה. לפעמים פעם למחשבה, מה היה תחת שלך, תראה איך עמד שלך ברוחניות, עין ואפס. יש לפעמים, מה שכל היום, לפני שבא המחשבה הזאת, הוא היה אשתוף. השאיל את, מדוע הוא מרגיש עכשיו יותר רע? אם בא משנה עשר שיותר שפל, מה שכל היום היה בסדר או להפך? מה דעתך? עכשיו הוא מרגיש שכל היום הוא היה לא בסדר, אני לא ככה, אני פשוט, כן, לא. מה יותר טוב? מה באמת, מה הוא יותר טוב? עכשיו הוא מקורא מה יותר טוב. עכשיו הוא יותר טוב. בסדר. מדוע? שהוא מרגיש רע יותר טוב? לא, הוא מרגיש את המצב. לא כך. עכשיו בא לו אור. כשבא לו קצת אור מלמעלה, הוא מרגיש שהוא לבסדר. בלי אור, הוא גם לא אדם כל אחד בסדר. אני אומר, למשל, זה נקרא אבא, לא יתנו את האור, על עובד. כשבאו מלמעלה עד יש שקורת הרע, אז הוא רואה שלא בסדר. בלי אור מלמעלה לא רואים, בלי שאדם יעשי בתורה ועל נקוד הזאת לראות, הוא בסדר לא רואה שהוא רע. מצדיק, להפך. זה היה מלכתחילה בלי עליית מן מצד התחתון. שמע. זה בלי סיוע מצד התחתון. כן, זה נקרא טוב מלמעלה, זה אמרתי. כי יש כנאור, אם האדם רוצה לדעת אם יש לו קצת אור, יתרון, מן החושר, הוא אומר, שחושר זה עצם שיש לו אור.